התחיל בתור תחביב מסתם להשחיל חרוזים. חשבתי שזה יהיה עסק קטן ולא משהו גדול, אבל לאט לאט זה התגלגל, וההצלחה היום היא חובקת עולם. אנחנו משווקים להרבה קולבויים, ואנחנו משתתפים בתערוכות הכי חשובות בעולם. מה שמיוחד בתכשיטים האלה זה שיש משהו לכל אחת ולכל אירוע. זה נורא. מאיפה יש לאישה הזאת את הכישרון לבוא ולהמציא כל פעם את הגלגל מחדש? היא לא חוזרת על עצמה. כל עונה היא פשוט מפתיעה בקולקציה חדשה, מדהימה, מרעננת. זה בגלל. זה נורא יפה, אבל אני כבר לא הולכת עם כסף. קניתי לה מתנה והיא מתלוננת. מה שאני אוהבת בתכשיטים שמשלבים גם שיק ואלגנטיות עם קריצה. כמו נגיד הפיס הזה, שזה אלגנטי אבל מגניב. כל פריט מעוצב מההתחלה, זה לא שאנחנו קונים חלקים ומרכיבים ביחד, כל האלמנטים שלנו, הכל מיוצב פה בישראל על ידי תכשיטניות פה מהארץ. זה עושה את הבגד. תראי, חולצה פשוטה, זה מיד עושה את זה סטייל, באמת. הם תכשיטים שאפשר ללכת איתם גם עם ג'ינס וגם עם סמלת ערב יוקרתית. באמת, אתה מרגיש שאתה הולך איתם, מגיע לאיזה אירוע, זה נראה תמיד מיוחד. הם עשויים באיכות הכי גבוהה שיש ומשובצים בקריסטלים של סברוסקי, ולכן הם לא מביישים מישהי שקונה אפילו את התכשיטים הכי יקרים בעולם. והכיף זה להתחדש בלי לעשות חשבון. אני הולכת עם זה הביתה.